Attends, il faut qu'il vienne ici, hein. יתגדל, יתחדל, יתפר משה, משה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא בעולמות שדברה העולם הזה עולם הבא כרצון וכרצוניה וכרצון כל עם עומד ישראל תגלה ותאר מלכות העולם אמירה וכל ויכול וירחם על פלדתנו ובן עמוס הבחן ויחזב ורחמים וברצון אמרו כל העם אמן